טוב, שלום לכולם. היום אנחנו נלמד איך מחליפים ברקסים בקאיה נירו. קאיה נירו שלי 2017. בואו נראה איך מחליפים ברקסים וכמובן נתחיל בהכנות. אז ככה, קודם כל אנחנו נוריד את הגלגל הקדמי. שימו לב, אני משתמש בג'ק בקבוק כדי להרים גבוה, ואחרי זה אנחנו נשים בוק שיחזיק את האוטו בזמן שהגלגל ירד. אז עכשיו אני אוריד את הגלגל. אז ככה, הורדנו את הגלגל, את הצמיג, שמנו את האוטו על ג'ק ושמנו לביטחון בוק. אפשר לראות את הפט גלגל, אפשר לראות פה את הצלחת שאנחנו לא נחליף היום, אפשר לראות את הקליפר, ובתוך הקליפר עוד מעט נראה את הרפידות. עוד דבר שעושים כהכנה להחלפת רפידות בלם, פותחים את המכסה של הנוזל בלמים ושמים אותו כאן למעלה, בסדר? כדי שכשאנחנו דוחפים את הקליפר בחזרה, אז הנוזל הבלמים יהיה לו מקום לעלות. יאללה, עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפרק את הקליפר, לא את הקליפר, את המכסה של הרפידות, כדי שנוכל לגשת ולראות את הרפידות עצמן. מה שנעשה עכשיו, נשחרר את הקליפר, את הבורג הזה ואת הבורג הזה, או למטה. הם יעזרו לנו לשחרר את כל הקליפר ולראות את הברקסים. חשוב מאוד, בגלל הצינור גמיש שיש פה, שמעביר את הנוזל בלם לבוכנה, חשוב מאוד לתפוס את הקליפר באוויר כדי שלא ניצור נזק לצינור. בשביל זה הבאנו איכות מתכת בשביל לתפוס אותו למעלה. פה בשביל לנתק את זה צריך בוקסה 14, אתם רואים? ופשוט נשחרר את הבורג. אחרי שפירקנו את הקליפר, אתם רואים, הבטחנו אותו לבולמים, חוט ברזל. אפשר לראות את הבוכנה פתוחה כמעט עד הסוף. אפשר לראות כאן את הברקסים. עוד מעט אנחנו נדעות ונראה מה המצבה. כמו שאתם רואים, הם די גמורים. אנחנו עכשיו נפרק אותם. טוב, אז קודם כל אנחנו נסיר את הקפיצים האלה. שני הקפיצים. נשמור אותם בצד. פה. גם את הקפיץ הזה. נסיר אותו. נשים אותו פה בצד, לא נשכח להחזיר אותו אחר כך. לקחנו את הפחית מהצד פה, אנחנו נשמור אותו בצד, אנחנו נחזיר אותו אחר כך. אתם רואים? אלה הרפידות. אנחנו נעיף את הרפידות החוצה. רפידה אחת, רפידה שנייה. זהו. רפידות בחוץ. אפשר לראות איך הן יוצאות בקלות, הם יכולים לראות, הן שחוקות, שחוקות לגמרי. עוד מעט אנחנו נמדוד את העובי שלהן. גם כאן אפשר לראות רפידות די גמורות, בסביבות ה-8 מילימטר, 7 מילימטר. היה צריך להחליף אותה מזמן. אנחנו נשים חדשות, הנה החדשות שלנו, יכולים לראות, רפידות חדשות. אגב, הרוחב של החדשות, הרוחב של החדשות, והוא באזור ה-11 מילימטר. בסדר? אז אתם מבינים כמה הבדל יש בבשר בין 11 ל-7 מילימטר, יש הרבה הבדל. בשלב הזה אנחנו ננקה את כל האבק של הרפידות הישנות. צריך לרוקן, לנקות אותם מהפחיות המובילות. עוד מעט אנחנו נשמן אותם בגריז מיוחד, אז לנקות אותם טוב טוב. אתם יכולים לראות, הרבה אבק מתעופף פה. צריך לנקות את זה טוב טוב שלא יהיה אבק פה. נקים גם בצד הזה.
למעשה מנקים את כל החול שיכול להצטבר פה, כדי שלא יפריע להתקנה של הפחר, הפידות החדשות. לפני שנתקין את הרפידות החדשות, אני רוצה שתראו את האביזר הזה. יש פה פחית, מתכת, שכשהיא תגיע, כשהרפידה תשחק כל כך ותגיע עד לפחית, זה יתחיל לצרוח. כשאתם שומעים צריכות של הברקסים, כנראה שהגעתם כבר ממש למינימום של המינימום. אז אם אתם שומעים צרימות של הרפידות, מהר מהר ללך למוסך. בכל מקרה זה חלק מהרפידה, ואנחנו עוד מעט נרכיב אותם פה, ואתם תראו איך מרכיבים. טוב, בשלב הזה אנחנו נשתמש בגריז נחושת. את הגריז נחושת אנחנו נמרח במקומות שהרפידות נוגעות בקליפר, כדי לעזור לו לנוע ולא לפגוע בתנועה שלו. כמו כן, שימו לב לא לגעת בצלחות ולא ברפידות עצמן. אני אראה לכם איך אנחנו מורחים את זה. טוב, אז מרחנו גריז נחושת, אתם רואים כל הנקודות האלה בזהירות, לא לגעת בפלטה, בצלחת, וגם נמרח כאן באזור הזה. מה שעשינו, לקחנו את הפחית שמקודם פירקנו והרכבנו אותה ככה על הרפידה. הרפידה הזאת, אתם רואים? הרכבנו את הפחית, הרפידה הזאת תלך כאן, פה מאחורה, והיא תקבל את הלחץ מהבוכנה, ולכן אנחנו נשים גם גריז, קצת גריז כאן, כדי לשמן את המגע עם הבוכנה. זהו, אז הכנסנו רפידה אחת, כמו שאתם רואים, הכנסנו אותם פה למוביל, לפחיות, מרחנו אותה במשחת גריז נחושת. עכשיו נכניס את השנייה. אתם רואים? זה בא ככה. סתכלו. ככה וככה. ופשוט דוחפים את זה, ושתי הרפידות במקום החדש שלהם. הכנסה פשוטה וקלה. עכשיו מה שנשאר זה להרכיב את הקליפר. בשלב הזה, כמו שאתם רואים, רפידות במקום. מה שנשאר זה להרכיב בחסרה את הקליפר. אבל כמו שאתם רואים, הבוכנה היא בחוץ, וזה לא ייכנס, כי עכשיו הרפידות הן שמנות יותר והרוחב פה הוא רחב יותר. אז מה עושים? אנחנו מכווצים את הקליפר. בשביל זה קונים מכווץ קליפר, זה כזה כלי שעולה 50 שקלים בכל חנות חלפים, ועכשיו אני אראה לכם איך להשתמש בו. זהו, התקנו את המכווץ על הקליפר. שימו לב, השתמשנו ברפידה ישנה, שמים את המכווץ, ועכשיו סובבים את הבורג עד שהבוכנה נכנסת לתוך הקליפר. הסרנו את הרפידה, אתם רואים הקליפר הוא ממש בפנים, ועכשיו אפשר יהיה להרכיב אותו על הברקסים. טוב, שחררנו את הקליפר, אבל לפני שאנחנו סוגרים אותו לא נשכח את הקפיצים שלנו. אז יש פה קפיץ אחד, אוקיי? ויש פה קפיץ שני. זה הקפיץ השני. עכשיו אנחנו יכולים לסגור את הקליפר. שמנו את הקליפר, שמנו בחזרה את הברגים, מובילים של הקליפר, פה למטה וכאן למעלה. ועכשיו אנחנו נסגור אותם. בשביל זה אנחנו צריכים ידית מומנט עם בוקסה. הכינו אותי מראש, בוקסה 14, ידית מומנט, ואנחנו נסגור ב-31 ניוטון מטר. זהו, חיזקנו את הבוקסה. עכשיו זו הזדמנות לראות אם אין חורים בגומיות של הצירייה.
בגומי של הבולג'נט של המשולש, או בעמוד מייצב. יש פה גומיות, פה יש גומיות. הזדמנות לעבור על כל הגומיות, להסתכל עליהן, לראות שהכל בסדר והנזילות. כנ"ל מהמערכת הבלמים, הזדמנות טובה. מה שנשאר עכשיו זה להחזיר את הגלגל, וכמובן שאפשר לסגור, לא לשכוח לסגור את המכסה. נוזל בלם, סגרנו, שימו לב שהוא סגור כאשר הכיתוב מראה ישר, בסדר? כמובן צריך פה להוסיף נוזל בלם, אתם רואים הוא לא מגיע למקס, אז אנחנו נוסיף בהמשך. זהו, החזרנו את הגלגל, נשאר רק לחזק את האומים ולסגור את המכסה מנוע, וכמובן נצא לנסיעת מבחן, נראה שהברקסים בולמים ושהכל בסדר.